אנשים, מה קורה? ואתם איתנו היום בסרטון חדש של הסרטון הזה, אני רק בדקתי אם זה מקליט. אוקיי, אז טוב, יש פה כבשה משום מה, כל כבשה רגילה וכבשה הזאת היא לא סתם כבשה אלא זה אני. הלו, זה אני וסמא ואין לי סיפי בכלל. כן, ואז אם תסלחו לרגע נשנה את זה משהו באופשנס. אוקיי, אז נתחיל. יא פיו פיו וכן, אין מישהו עדיין לא הבין את זה, אז אנחנו מתחילים סדרת מודים. וכן, הפעם אנחנו נעשה את הסדרה הזאת מההתחלה עד הסוף, לא פתאום אתם לא תדעו מה קרה. כן, אז אני לקחתי החלטה ויש לנו היום כמה מודים נדיבים מאוד. נכח להודות, ואני בדוק אם הכבשה יכולה להיות עם תלת בראש. וואי, בנה לי שונא את זה. קישטה. אז כחברים, אנחנו התקנו כל מיני מודים כאלה מגניבים. אופשנס, מקשים, בלה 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 בלה. מה? באמת? אוקיי. טוב, אין לי שמץ, אז אנחנו נשתנה בחזרה לבן אדם, יומן, והנה אנחנו. הנה אנחנו נתחיל לראות פה את סים, נשיגים עץ, אקורד. אז אנחנו התקדנו מודים. בא לי לבדוק כמה יש, אז רגע נלך לתפריט הראשי של המשחק אחרי שנרד את העץ החמוד הזה. חמוד, כן טוב, תורד כבר. פאק. או פאק. נכון. מפתח דברים. כן, אז הנה אנחנו הרמנו ומשהו הכי זהרו מפרות. משרום. יש את המשרום גם בחיי משרום, אבל תזהו לבד משהו שהן מסוכנות או יכולות להרוג אתכם. אין לי שמץ על מוח שלי איך אתה מדבר. כן, אני לא בטוח אם אתם שומעים קולות רגע שלו, כי אני החלפתי לאיזה משהו שהוא מסנן הרבה יותר. גם אני בקושי ושומע. די, תודה. כן, דמת, מה אתם צוחקים עליי? Oh you fucking serious. מצטער על השפה הבוטה. מצטער
אותה. אוקיי, אז כן. אז יש לנו כמה מודים כאלה קטנטנים. בקטנה, אתם יודעים. רגע נעבור לקריאטיב. שזה לא מלא. הנה, יש לנו את המוד הזה, את המוד הזה, את המוד... האמת יש להשתלם מאותו מוד. זה פוד. וגם האמת לי יכול 2, 3, 4, 5 תלם מאותו מוד. וזה מוד שונה, מוד שני ידיים שאם אתם רוצים יהיה קישור בתיאור של הסרטון. ויכולים. אז זה נחמד. מה זה השואל הזה? זה גרחתון. I love it. כן, וגם את המוד הזה. וגם כן. ואת המוד הזה. 1, 2, 3. ואז יוצא את הדבר הזה. הנה. כן, נכון. כן, חסר לי. אז מה שחייבים בשביל המדע הזה, בשביל להפעיל את המדע הזה, וכל וכל כזה דבר. מסתכלים לא מסתכלים, אני אומר. הלו, תעבוד. והנה, הוא נבנה. אז זה נבנה גשר קטן. היי! והנה עוד גשר. אז כן, נחמד, אז זה מערב תפיסה. כן, ואם אתם רוצים אני יכול להפעיל את מפרקו. כן, אז עכשיו אנחנו נלחץ בעדינות על האדמה ונשנה מצב הישרדות. אז כן, אחרי שבערך הספקתי לכם אז כן, עכשיו כשאני חושבת זה די קצת מודים לסדרות מודים בעצם. כן. הנה, אם אתם רוצים, יש לך 50 מיליון מודים, לא באמת, רגע. הנה תראו. והנה בשביל להפעיל מודים, עושים אחרות A, E ו-P, ואז אפ. רגע. לא זוכר. אפ. דאטה. 5. מה? אפ. דאטה. 5. הנה. אפ דאטה. אפ דאטה. דין דין. עכשיו, אחרי שהפעלתי את דאטה, אנחנו נשים רגע. אחרי שהפעלתי את דאטה, יש את מיינקראפט. נשים למיינקראפט. עכשיו מדפים. מודס. עכשיו, אנחנו נשים לתקיעה הזאתי, והנה כל המודים שיש לי. הרבה, טוב. אז כמובן שעכשיו אני לא מפעיל מודים, אלא לסרטון הבא אני מפעיל מודים. סטיקס. אוקיי, אני מקווה שמסתנן הקולות. אם לא, אני הולך לסגור את הדלת. טוב,
נראה לי שאני אסגר את הדלת הזה. רגע חברים, אני אסגר את הסרטון. אז כן, רגע, אז יופשש. אז רגע חברים, תחכו פה. אז תחכו פה חברים ונסגר את הדלת. אוקיי, אז חזרנו אליכם חברים, וכן, הנה. אז כן, אחרי שהכנו את המכה שלנו, אז יהיה לנו הרבה יותר שקט. כן, הכנו את המקוש הזה, עכשיו ניקח את המקוש הזה. והנה, ועכשיו, איפה ראית את האיירון? הנה הוא. ומתנגן מוזיקה של בובי פוסט ברקע. מצטערת החברים. ועכשיו אתם שומעים את עמית מדבר, ולא חבר. עכשיו דווקא רואה סרטון שלו, חשבתם על זה משהו, ונמנה בקשר עמית. שאולי אנחנו חברים ממש לעצמנו יותר. כאילו, אם הייתי חושב שעמית מבובי פוסט, ואני פעלה שעמית לא מכיר את הערוץ הזה. כאילו, את הסרטון הזה, האמת שהוא יכיר. אלוהי המיינקראפט, שזה בעצם נוטש. תעשה שיהיו לי 20,000 רשומים. חיקוי גרוע. בושה לחברה. אוקיי, אז רגע. אוקיי, אז כחברים, אני עוצר רגע. אוקיי, ביי. הלו? פוף. אוקיי, אז חזרנו אליכם ועכשיו אנחנו סגרנו את התוכנה. רגע, נעביר את זה לפה. אז אנחנו סגרנו את התוכנה. אנחנו סגרנו את המיינקראפט. וכן, אוי, הנה פה. אני מצדר פה כדי שהשדה הגדול יצלח עליי. אוקיי, מושלם. אז אני סגרתי את תוכנת הפעולה, ועכשיו הנה נפעיל את תוכנת הפדאטה. איפה המדד של אוקיי, זה הנה, אז עכשיו את זה אנחנו מחכים. עכשיו הנה והנה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נפעיל את המדד הזה, נעשה את הגרסה שלנו, נפעיל אישור לסגר ומחר ואתה נכנסתי לזה רגע. אוקיי, ואחרי שסיימנו את זה, זה פועל. אוקיי, אנחנו נלך לתהליכים. אם אני רוצה עבור לפרטים, אז אני יכולה לשם. עכשיו הנה, אז עכשיו התוכנה היא תקליט הרבה יותר טוב, אוקיי? אז עכשיו אני משנה לי את השם לשם שלי במיינקראפט, וגם לא פרוץ בגלל הישנות כמו שהיה צורה. ועכשיו אנחנו מצטרפת על המיטה, שכן היא מאחורי המיטה, אני יושב על מיטה ומצלם סרטון. חברים, שאנחנו מחכים שהמיינקראפט יתראה לנו,
וואי, אוקיי, הנה הוא נטען לנו. אז עכשיו אנחנו נקטין אותה, שפשוט נלחץ פה, נלך פה, נעבור לפרטים. עכשיו כתוב להגיד, עכשיו אנחנו נעשה גבוה, עכשיו אנחנו נעשה שנה עדפות, עכשיו 28, 44, 30, 25, כאלה דברים. לכתוב שזה יהיה סיביות, שזה טוב, כי אני העליתי הרגע. כן, אנחנו חייבים לחכות, חברים, זה ייקח לנו קצת זמן ורגע. אוקיי חברים, הנה. טוב, לא שכחתי לעשות פוף פדיחה בשבילי. מי שיודע לקרוא אז כתוב שם חומי. מי שלא מכיר חומי, זה שלא מכיר. כאילו אתם בטח לא מכירים את חומי, היא הכלבה שלי והיא מאוד חמודה. בגלל זה קוראים לה חומי, שזה חום וחמוד. אוקיי, בלה בלה מחכים. אוקיי, הנה. עכשיו אם נפתח, הופ, הנה. וזה אני. עכשיו עמדים פה הם מוקשנים. אוקיי. עכשיו הנה, סבב עם בני. אחר ככה. וזה, אוקיי, זה כאן. מה זה השיקוי הזה? שיקוי שאפשר להשיג. הנה המים השקרנים. הנה חיישיר יפדות. מי תקורי חזירים בדרך חזיר יבלות. בוא'נה, אתה לא קשר אותה, אתה לא קשר אותה. חייבים להרוג אותך, אתה לא קשר. יופ, יופ. קשתה, חייבים להרוג אותך, אתה לא קשר. עכשיו אני הופך להיות בעצמי, לא קשר. כי היי. רגע, אני הופך להיות השחקן. טוב חברים, זה הסקין של אח שלי, ואתם בטח מכירים את הסקין הזה, כי אח שלי צלם את הרבה שרתים, הרבה מאוד. כן, אם אתם לא מכירים, אז זה כנראה שאתם ראיתם סרטון השרתים שלנו. כן, הנה הפעלנו עכשיו את הסקין, ואנחנו נראים כל כך מדהים. סלפוש. סלפי. התחלנו לצפות, כאילו, הופ, והנה הוא פועל. אז עכשיו גרנדשוט יופי, ששניהם הם באותו תאריך. אוקיי, אז עכשיו ראיתי את חזר זרון. מרביץ לו עם שתי הברבים כמו אנשים בקשרים. אוקיי, נראה לי שפנו אותו. פוטו. יופי, בוא הנה. עכשיו שהוא יברח לי, והוא בורח לי. לא. פיגי. איך הוא עלה לשם לעזאזל? כנדמת, איך עלית לשם? איך הוא עלה לשם לעזאזל איתו?
מלא את הבת שלי. אל תדאג, זה יהיה הבת שלך בקרוב מאוד. יאללה, תמות כבר, לעזאזל איתך. נראה לי שהרנו אותה ועדנו הבאנו את האמרת סנס. אנחנו עדיין עשינו אמרת סנס שזה באסה, כללי. כן. הצמחים האלה אוהבים נגד הלבנה שזה טוב. כזה, לא יודע למה זה טוב כזה, אבל אותי. אז כן. זה קשור למד אוהדים. אוקיי, ויכול. אוקיי, ואיך מכנים לזה? אופסי. איך מכנים לזה את הדבר הזה? רד איירון. שישה צבעים אדומים ושלוש איירון. וכן אני הולך לחפש לי צבעים. אבל לא, סתם פתחתי לסתם. האמנתי, לא פגשתי את הרברן אבל למקרה לפתוח בלסתם כי הרברן הוא הסרטון של מיינקראפט. כמו הסרטון של מיינקראפט. יש לי דרך של נוטש אבל נוטש אמר שאין לו אח בכלל. כמו שיש לו אחייה. אוקיי, ואתם עכשיו שומעים מוזיקה. אז כן, מצטער על זה. אוקיי, אז עכשיו אני אתן קצת דפוק. אוקיי. הנה. אנחנו נגיד ככה. שש. אולי פאק, מה הלך פה? יש לי הממלכה וגם נראה לי שזה מאוס בגיימינגס בגלל שיש לו אפשרות לפוש אאוצ'י. וואו, זה כאב. אני אגיד זה עבד, קוואק. כן, משנה, אומייגאד. הנה מצאנו לנו מקור. הנה מצאנו לנו מקור חיוני מאוד בחיים, איירון. לא מבינים עד כמה שהאיירון חשוב במודים. עוד שהאיירון זה המצרך הכי פחות מותר בגלל זה מנצלים אותו. אוקיי. נראה לי שזה לבה. זה לבה, או שאולי זה טורץ'. נראה לי שחשוב לעלות לפה. התבצע פה איירונור. לא, אני סתם צוחק. אבל מה שימין לזה הוא פשוט פטי מאמין. סתם שאמרתי את זה. אבל אני מקווה שזה לא יורד אלה כמה תוצאים. אוקיי, מה הולך פה? פוש
אם רון יואל בטובו לצאת מהחדר בגלל שאני מקליט, אז זה יהיה טוב מאוד. תודה רון. תודה רון. אוקיי, אז הנה מצאנו עוד איירון. ואח שלי הקטן, רון. רון. הנה רון. זה פשוט השם של אח שלי הקטן, רק עם איי. והנה פופי. יופי, פופי. Yes. Give me the puppy. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. אוקיי. כן, אני כן יודע לספור. ואני זכרתי. אתה חייב פשוט לספור 1, 2, 3, 4. אוקיי. עכשיו יהיה משהו כועס כזה. רק אוקיי, אופסי. את השבוע האלה אתם יכולים... ביי ביי! ביי ביי! עד הפעם הבאה. ביי ביי! ביי ביי! לא, אני צריכה את הקטנה, זה עוד לא נגמר. אוקיי, אז אנחנו מכניסים לפה או לפה איירון. עכשיו מחכים F6. הלו. הלו. חזרנו אנחנו חוזרים. הנה, אז יש לנו את 3 האיירון שלנו, שזה יצא לנו את הדבר הזה, אבל לא בא לנו. אלא בא לנו את זה, שזה הנה חסת C, הופ. השחקן שלנו לא יודע מככה, אז הופ, זה. עכשיו נלחץ פופ, הופ. קרפטינג טייבל, במקום את זה אנחנו כבר יכולים לשתות, כי אנחנו לא נהיה חייבים אותו יותר, כי למשל אנחנו נלך לנו ולא רואים עלינו את הקרפטינג טייבל, כי זה קרפטינג טייבל נגד מאוד מאוד מגניב, רלי קול, ורי קול. אז למשל עכשיו בא לי להכין לי ארמור, נראה לי שבשבע אפשר להכין לגינס, בא לי לגינס. תודה לגינס. עכשיו תראו, אתם לוחצים על C, שיפתח לכם את החלונית הזאתי. יש פה כל מיני, אז אתם לוחצים על C, לוקחים את זה. אז הנה. אז הנה עכשיו הכנו, נלביש עלינו, תודה. אז הנה, וכן, אני משתמש בתוכנת צילום קצת ישנה, כי לא יודע מה קרה לקומפוסטי הסטודיו, אין שמץ. והנה, מבחן, או שמעת אותה, 5, ייי! אוקיי. עם הסקין שלי. טוב, כן.
ועכשיו אנחנו מכנים בוץ. והנה בוץ. עכשיו בוץ. ייי, יש לנו בוץ. והפרות רקדו. הספקתי. אוקיי, אז קרפטן טייבל. לעזאזל. אוקיי, אז נחזור אליכם. כן. אוקיי, אז חזרנו אליכם חברים, וכן. אז כן, אחרי שאנחנו סיימנו את השיחה הארוכה הזאתי שהיא הייתה פאקינג ארוכה מאוד. כן, אני לא לקח יותר את הקרפטן. אז עכשיו תראו, אני לומד להכניס סקשנה מזה. איך מכניס סקשנה אם לא ככה? בדיוק. איך בדיוק? אוקיי, אז ככה וככה שווה ללייר נפטואלט. מה זה ללייר נפטואלט לעזאזל? לשמש, אל תשאלו אותי, אוקיי? אל תשאלו. אני לא יודע מה זה גלילי ארנב טואלט. על גלילי ארנב טואלט כאלה. טוב, מודעים, הנה זה. אז עכשיו כדי להכין את הסקשנה שלי. אוקיי, אז ככה עושים את זה, פשוט זה למעלה כגון כרית, וזה סקשנה, ועכשיו זה וזה. אוקיי, אז הכנו. אז עכשיו יש לנו בינתיים רק 4, ובשביל אוהל חייבים 1, 2, 3, 4, 5 ויתדים. אוקיי, 5 ויתדים. טוב. היי! יצא לים אני קורא לה. לזה. תמות סקוויד. פנטה. עכשיו תעשה להפוך. הרגת סקוויד. תעשה להפוך לי את ועכשיו אנחנו תמונה כזה שמח. אנחנו חייבים ללחוץ שיפט. ועכשיו אנחנו נשמים פה במים. ועד עכשיו אנחנו משנים את אותנו. אוקיי, ועכשיו לוחצים פה. עכשיו זה יום טוב לאנושות, יום טוב לאנושות. קישטה ליונים. הופ. Squawk, winter pincher. Cow. Go. Vira. איך לגרף. אוקיי. הולכים לפה, לוחצים על זה. עכשיו את זה, אוקיי, יש את זה, עכשיו
אוי פאקינג סירסלי. טוב, הגיע הזמן להפוך לעוד סקוויד. קאו סקוויד. רגע, מה? what the? בנון. אני מתגורר פה. עכשיו אני לא. אושר, שי, רון, שניצל, דג ועוף. אוקיי, אז עכשיו אוקיי. אוקיי. אוקיי, נראה לי שזה פה. אוקיי. איירון? פשוט לא היה לי איירון. טוב, מדק פעם אני לקחתי את הקרפטינג טייבל. וואו, היה לי קשה לומר את זה. טוב, אוקיי, אז עכשיו נשלחת נצא לזה פה. קיו. תפסיק לקטול קיו. עכשיו קונטרול קיו. שיפט קיו. שזה קצת מוזר. ומצטער שנאלצתי לשמוע את זה. אוקיי. אז עכשיו תצא לכבד את המים. מגניבים אז כן. תצא לכבד את המים. אז אנחנו הופכים להיות סקווידודים. אתה יודע, אתה יכול לישון במים. והנה סקווידודים. צריך לישון. הם עושים מעשים לא נוטים. אתה זה איתם. אוקיי. ייי. האם אי פעם רציתם לבדוק מה יש בראש של סקוויד? הנה התשובה שלכם. הנה המוח. איירון. רון! אוקיי, נראה לי שהם אוטיסטים או משהו כזה. איפה מפה אתם? סקווידודים. איפה מפה? קישטה, זה האיירון שלי. אוקיי. עוף מפה. אוקיי. מפה אתה. מי שאל אותך אתה? אוקיי, אז
עד עכשיו סקוויד בודים. אני סקוויד. אוקיי חברים, אז נגמרו לי כבר הרעיונות מה לעשות וכזה, אז כן, אולי אנחנו פשוט ואולי אנחנו נעשה סלש water clear. אוקיי. הדוי. כבר אין לי כל כך מה לעשות, כן. נראה לי שאני גמר את הסרטון בכל שאני מפרק את זה. ולקח את הפרנס הזה ושמת פה. כן, נגמר את הסרטון בכך שאני ישן. והנה איפה שהייתי בעצם. Fuck you. Fucking seriously. רגע. אתם צוחקים עליי כאילו. אני כל כך מגניב. זה נראה מגניב. יש כאלה שחשבו שזה מגניב שאין לך רק מכנסיים. אל תכתב עליהם מה אתה כבר תחתן. אל תכתבו את זה. כן, שכחתי. אוקיי, אז כן. 1 ו2 כן, נגמר את הסרטון בכך שאני ישן בפרפרים. אוכלי הפרא, עם ביצ'ר. אוקיי, אז עכשיו זה וזה. עכשיו הוא משום הגון והוא לא נותן לי לישון עם הסכין והוא מושב את זה למרב. אז עכשיו סליפ. ובשבילכם לילה טוב חברים, כי הגענו לסיום התוכנית, לסיום הפרק, וכן מגיע לפרק הזה מחיאות כפיים. וואי, ומחר יש אחי הגדול בר מצווה לאיזשהו שקוראים לו ככה. הנה, שהוא צילם את הסרטונים של שרתים. אז חברים, תכתבו לו בתגובות מזל טוב כי יש לו בר מצווה. אז חברים, תנו בלייק, תנו בסד והקרבוני הענקי רודף אחרינו עכשיו, ויאללה ביי. ביי. היה מאוד טוב. אוקיי, אם זה F7 אז זה בסדר. אוקיי, אז הקרבוני הענקי רודף אחרינו עכשיו, ויאללה ביי. אופסי. ביי.